עוד אני אפתיע אתכם. כל אחד יציג את שמו, את מקצוע. כמה ילדים יש לו? בתמרה, רצוי שתגיעו. אתם יכולים לעשות אחר כך להתרחב בכנרת, להינפש אצלי. יש צימרים טובים למטה. לכם ללא תשלום, אל תדאגו. מטבח... לא כתבתי את הכל. רגע, ואת מוכנה גם רק שישי שבת? לא חובה חמישי שבת? אני מוכנה כל דבר שמכניס לי כסף. בדיוק מה אני... ואם אני הייתי הולכת לצימר, מה זה מעצבן אותי שרוצים רק שישי שבת? אז אני מבינה את נפש לב האדם, או מה שלא יקרה לזה. תני לי את מספר הטלפון שאני אוכל לתקופת. אוקיי, 04-69-20-340, או כמובן סלולרי. כן? עכשיו רגע, תני איזה... תני איזה קטע פרסומי. מה... יואי, את יכולה לפרסם אותי? אני לא טובה. תמיד שהיינו הולכים לבגדים, זה שרית עם דדים, איך זה נראה? ביי. צימרים מופלאים בחד נס. חד נס. חד נס, בדיוק. תבואו לחד נס, תבואו ותראו ותהנו. עכשיו אנחנו...